אני מוכרח לומר לכם שבימים האחרונים, כשהתכוננו למסדר הזה, ראיתי איך העוצמה הזו הולכת ומתהווה לה, ואין מילה אחרת לומר מאשר מרומם את הלב, מרגש. בשנה הזו קבענו לעצמנו הרבה מאוד. בנוסף גם עשינו הרבה מאוד. אתם. הרבה מאוד שאין לי מילה אחת לומר מלבד זה שכשבשעה 6:15 בבוקר קיבלנו את ההודעה שיש 87 הרוגים פחות למול שנה קודמת, שמאז שבמדינת ישראל סופרים הרוגים לא היו מספרים כאלו נמוכים. אתם יכולים לחוש כולכם גאווה גדולה. אתם יכולים לחוש גאווה גדולה כי מה שאתם עושים נמדד בחיי אדם. ניידות אלו שהצטרפו היום למערך, הם יהוו גורם משמעותי נוסף ומרתיע, כשכל תכליתו זה לשפר את תרבות הנהיגה במדינת ישראל. אני רוצה לאחל לכולכם שהלוואי ותצטרכו עם הניידות האלו רק להפגין נוכחות, לתת סיוע לעוברי הדרך, למשתמשי הדרך, ושלא תצטרכו לעסוק בדברים שאנחנו כל כך משתדלים ואתם עושים כל כך הרבה כדי למנוע אותם, את תאונות הדרכים. קיבלתם היום את הניידות הכי חדישות שיש במשטרת ישראל, עם האמצעים הכי חדישים. בחלק מהניידות נשלב את הטכנולוגיה מן המובילות בעולם. אני מבקש אתכם, תביאו את כל המקצועיות שלכם, את כל היושרה שלכם, את כל דרך הארץ שלכם, כדי שציבור הנהגים במדינת ישראל יעריך את שאתם עושים. אתם תצאו מכאן עוד מעט עם הניידות האלו, וזכרו שיסתכלו עליכם. אתם צריכים לשמש דוגמה ומופת במהירות הנסיעה שלכם, באופן החנייה שלכם ובאופן הפנייה שלכם לאזרח. באחריותכם, כל אחד ואחד הוא נציגה של משטרת ישראל ברחוב. תזכרו שמרבית האזרחים שאנחנו פוגשים הם נורמטיביים. עלינו לנהוג בהם כבציבור נורמטיבי, גם אם הוא עשה טעות. האחריות שלנו זה לדאוג שזה לא יחזור על עצמו. האחריות שלנו זה לדאוג שלא יהיה מצב שמישהו שנוסע עם טלפון, עם טרקטור, כשהוא עסוק בדברים אחרים ומקפד חייהם של 3 אנשים, 2 מבוגרים וילד. זה משהו שהוא בלתי נסלח, זה משהו שאנחנו אסור לנו לעבור על סדר היום, וזה באחריותכם. וזה באחריותכם. אין היום במדינת ישראל משהו שגובה חיים יותר מאשר תאונות הדרכים. מאז ומעולם, מאז הקמת המדינה. ואתם אלו שאמורים להילחם בתופעות האלו. אני רוצה לברך אתכם על קבלת הניידות החדשות. זו רק ראשיתה של דרך. במהלך השנה הזו התווספו ניידות נוספות. אני רוצה להודות לכולם במעמד הזה, לסגן, לקציני האט"ל, למחלקת התחבורה, גם לאט"ל של משטרת ישראל. תודה רבה לכם ובהצלחה.